לפתור את הבעיה הטכנית שלך, האתגר שלך הוא לא איך לטפל בבעיה הטכנית, אלא איך לשכנע ברמה האנושית את הבן אדם שיש לו את הידע הטכני לטפל לך בבעיה הטכנית. לא כמו מזמור, אתה נשפט אחרון. אני לא צריך לשכנע, הוא קיבל כסף. אבל לפעמים הכסף לא מספיק. נכון? אתן לך דוגמה. אתה לדוגמה נגיד עכשיו רוצה לקנות טלוויזיה. בסדר? אתה הולך לחנות, קונה טלוויזיה לכאורה, אתה מביא לו 1,000 שקל, הביא לך טלוויזיה. מה הבעיה שלך? טכנית. מה טכנית? צריך טלוויזיה. הולך לחנות, מביא לו 1,000 שקל, קונה את הטלוויזיה. אבל מה לעשות שיש בחנות 10 טלוויזיות ויש 20 קונים? אז אתה במוח שלך, אם אתה רוצה להשיג את הטלוויזיה, אתה צריך אחד לשנות את הגישה. זה לא שיש לי פה בעיה טכנית, איך אני משיג את הטלוויזיה משם. יש לי בעיה אנושית, איך אני משכנע את המוכר להביא לי את הטלוויזיה ולא להם. לא, בהנחה אמרתי, בהנחה שיש, נגיד לדוגמה, בהנחה שהמשאבים מוגבלים, בסדר? איזה משאבים? של מי? של המוכר? בהנחה שהמשאבים לעזור לך מוגבלים. עוד פעם, נגיד שאין לך ידע מסוים, אתה יכול להשיג את הידע לטפל בזה, או שאתה מוצא מישהו שיש לו את הידע ואתה מבקש ממנו לטפל בזה, הוא מטפל לך בזה, אבל לפעמים יש לו בעיה לטפל לך בזה, כי זה אמצע הלילה, כי אין לך מספיק כסף, כי אתה רוצה הנחה, כי יש לו לקוחות אחרים, כי יש 101 בעיות. ואז הרבה פעמים הבן אדם ממשיך לך להתייחס לזה כאל בעיה טכנית, ומה שקורה זה שהוא מתייחס אל נותן השירות כאל משהו פונקציונלי. זאת אומרת, כמו נגיד שלדוגמה אתה מתקן את הטלוויזיה, אתה צריך מברג, ובשביל לתקן את הטלוויזיה אתה צריך מברג. בשביל לתקן את הטלוויזיה, אני צריך את הטכנאי, אז הטכנאי הוא סוג של מברג, ועכשיו אני אשתמש בו כדי לתקן את הטלוויזיה. כאילו בראש שלך אתה בפוקוס תיקון הטלוויזיה, וכמו שיש מברג, יש טכנאי, אתה צריך את הטכנאי שיתקן את הטלוויזיה כמו מברג. תפיסתית, בראש שלך יושב לך איך אני מתקן את הטלוויזיה. טוב, בוא נקרא לטכנאי. אני אומר, אבל לפעמים הדילמה היא לא דילמה טכנית, היא דילמה אנושית. זאת אומרת, אם אתה אומר, גם בוא נשנה את התפיסה. לא מדובר פה על בעיה טכנית, מדובר פה על בעיה אנושית. יש לי פה טכנאי שאני צריך לשכנע אותו עכשיו באמצע הלילה לטפל לי בטלוויזיה. לא, כל בעיה טכנית היא בעיה אנושית. אה? לא תמיד, אם את לבד, זה לא בעיה אנושית. גם לא תמיד זה יהיה הכי נכון להסתכל על זה כעל בעיה אנושית, כי לפעמים נגיד שיש לך הרבה אופציות, לפעמים הבעיה היא בעיקר רק טכנית נגיד. ברוב הפעמים אתה צריך... בן אדם קם בבוקר, יש לו בעיה. לפעמים הוא אומר, הבעיה שלי תקציבית. הכי חשוב לי זה איך אני משיג כמה שיותר כסף. לפעמים הוא אומר, הבעיה שלי זה רגשית, איך אני לא מתרגש. לפעמים הוא אומר, הבעיה שלי, אוקיי, הבעיה שלי זה בעיה של פחד. אם אני פותר את הפחד, פתרתי את הבעיה. לפעמים הוא אומר, הבעיה שלי היא של אמונה לא נכונה. נפתור את האמונה לא נכונה, פתרתי. לפעמים הוא אומר, הבעיה שלי היא טכנית, אוקיי, הבעיה שלי היא כלי עבודה, הבעיה שלי היא מחסור במשהו. עצם השמה מצליח לראות את הבעיה שלו מזווית נכונה, זה מקדם אותו לפתרון. אז מה שאני אומר שלפעמים, שיש לך איזו בעיה טכנית, לפעמים הדרך הנכונה לפתור את הבעיה הטכנית היא במצוא זה שאתה מסתכל על זה כעל בעיה אנושית. זה לא איך אני מתקן את הטלוויזיה, אלא זה איך אני משכנע את האנשים שיכולים לתקן את הטלוויזיה שיתקנו לי אותה. וזה לפעמים, אם אתה משקיע את האנרגיה שלך באיך לשכנע אותם, זה יותר חשוב מאשר בשקיע את הפוקוס שלך על איך, כמו שתחשוב על הטלוויזיה, תחשוב על איך אני גורם להם לפתור לי את הבעיה של הטלוויזיה. תבין שזה אתגר מסוג יחסי אנוש, לא אתגר מסוג טכני. אוקיי? עד כאן הבנו? כן, אבל מה המטרה? מה... איפה זה עוזר? איפה זה? הסברת לך. אתה מבין איפה הבעיה? ברגע שתהיה לך בעיה טכנית. אתה לדוגמה יש לך בעיה בחברה. יש לך חברה ויש לך בעיה בחברה. הבעיה בחברה נגיד שנעלמים פריטים מהמחסן. אפשרות אחת להסתכל על זה, יש לי בעיה שנעלמים פריטים מהמחסן. מהי מטרת הבעיה? לפתור את תעלמות הפריטים מהמחסן. ואז אתה מנסה לפתור את בעיית תעלמות הפריטים מהמחסן וזה לא נפתר. אני אומר, אולי תנסה להסתכל על זה לא כעל בעיה טכנית של איך פותרים את שהפריטים נעלמו במחסן. תסתכל על זה כעל בעיה אנושית, איך אני משכנע את המנהל שיהיה אכפת לו מהפריטים שבמחסן. איך אני גורם ללאהוב אותי שהוא ירצה שהפריטים שבמחסן לא יעלמו? זה חלק מהפתרון של הבעיה. אני מסכים. ברור שזה חלק מהפתרון של הבעיה. חלק היינו מדברים על זה מלכתחילה. רק אמרתי שאלה שאתה קם בבוקר, האם אתה אומר, אוקיי, איך אני פותר את בעיית הפריטים במחסן? או איך אתה אומר, איך אני מסתדר עם המנהל? כאילו שהפוקוס שלך יהיה על הדינמיקה האנושית. למה? למה שהוא יהיה?
כי לפעמים זה השורש של הפתרון, הדינמיקה האנושית, ולא הדבר הטכני. אוקיי, זה מה שאתה יודע, רובוטים. וכמעט תמיד, כי אתה לא עובד עם רובוטים, אתה עובד עם בני אדם. זה, וכמעט תמיד אנשים לא חושבים על זה שהם עובדים עם בני אדם, חושבים שהם עובדים עם רובוטים, כמעט תמיד גם כן. הם חושבים שבגלל שהם משלמים לו משכורת, אז הוא חייב לעשות, אבל ברוב המקרים זה לא ככה. אנשים עובדים גם בגלל דברים אחרים, לא כזה. אתה הבנת מה היא אומרת? אוקיי. מוזר, אבל... למה מוזר? לא משנה, לא משנה. אתה הבנת מה החידוש פה? זה כאילו לזהות את השורש האמיתי של הבעיה. זה לא בהכרח. זה לזהות את השורש האמיתי של הפתרון. ואז ברגע שאתה... אם אתה מבין שהפתרון שלך תלוי בו, אז אתה יכול להגיד, אוקיי, אז במקום להמשיך להסתכל עליו כעל פונקציה שפותרת לי את הבעיה ולהמשיך לחשב על הבעיה הזאת, לא, בוא נשכח לך את הבעיה הזאת, בוא נסתכל על השורש, איך אני מפעיל אותו לטובתי, שהפוקוס שלך, איך אני גורם לא לרצות לעזור לי. עכשיו, מה זה אומר פרקטית? שבפעם הבאה שאתה נתקל באיזה בעיה שאין לך פתרון, אז במקום לחשוב על איך אתה פותר את הבעיה, נגיד, על שהפוקוס שלך הוא טוב, איך אני מרים את האבן הזאת מפה לשם? לא. איך אני מביא כמה שיותר אנשים שיעזרו לי להרים את האבן הזאת מפה לשם, שהפוקוס יהיה על, על הקטע האנושי. עכשיו... אבל אני לא בכל מקרה זה, קודם כל זה נכון. אה? לא בכל מקרה זה נכון. ובכל מקרה שבו הפתרון שלך תלוי באחרים, ושזה מהות הפתרון, אז אתה אמור להתמקד באחרים. בסדר? רז לי את זה. אבל לא במקרה זה נכון, אז הגדרתי את זה שזה יהיה תמיד נכון. אוקיי. הלאה, עכשיו השאלה היא כזאת. נניח שאתה רוצה שמישהו יעזור לך במשהו. מה אתה צריך לעשות? לגרום לו שירצה לעזור. מה זה אומר? איך לגרום לו? מה הדבר הראשון שאתה צריך לעשות שאתה רוצה שמישהו יעזור לך במשהו? להבין מה זה ייתן לו. נכון. לראות החסרונות שלו. שנייה רגע, חכה. קודם כל להבין מה זה ייתן לו. לא מה זה ייתן לי, מה זה ייתן לו. נכון. כשאתה רוצה ממישהו משהו, שלב ראשון, מה האינטרס שלו לרצות לעזור לי? קודם כל, יש הרבה אנשים גם פה עוד פעם, שזה אולי נראה טריוויאלי לחלק מהאנשים, אבל זה לא בדיוק טריוויאלי. נגיד, צריכים עזרה למישהו? שם מתמקדים בלהסביר מה הם צריכים. נגיד, נפגשים עם איזה משקיע, אוקיי, טוב, בוא נסביר לו מה אנחנו רוצים. רגע, תחשוב מה האינטרס שלו, אבל אתה קודם כל צריך לבדוק מה האינטרס שלו לרצות לעזור לך. אם הוא ירצה לעזור לך, הוא יעזור לך, אם הוא לא ירצה לעזור לך, הוא לא יעזור לך. אתה צריך לבדוק, הדבר הכי חשוב בסיפור זה שיהיה לו רצון לעזור לך. אם לא יהיה לו רצון לעזור לך, יש אנשים לדוגמה, נגיד, שיכולים להגיד להשקיע הרבה זמן בפרזנטציה של מה אני מספר לו, מה אני אומר לו, אבל הם פחות חשבו, רגע, בוא ננסה לחשוב מהזווית שלו. לא מנספר על עצמך, מלנסות להבין אותו. מלנסות לבדוק מה האינטרס שלו. עכשיו, איך יודעים מה האינטרס שלו? על ידי מה שאתה אמרת, מזהים את החסרונות שלו. ולכן, מה זה אומר, מזהים את החסרונות? מזהים את הרצונות שלו, את הדברים שחסרים לו. עכשיו, מה זה אומר? זה אומר שאם לדוגמה, נגיד, מדברים עם איזה משקיע, נגיד, אומרים לך, תפגוש איזה משקיע, הדבר הראשון שאתה צריך לעשות בהתחלה, זה בכלל לתת למשקיע לספר על עצמו. כי ברגע שהמשקיע מספר על עצמו, הוא בעצם חושף את עצמו, איך הוא תופס את עצמו, איך הוא רוצה לתפוס את עצמו, מה עדיף לו, מה לא עדיף לו, וכו' וכו'. ודרך זה, אפשר לבנות איזה אחר כך סיפור או רצון, או לקשר את הסיפור שלך לאינטרסים שלו. אבל הדבר הכי חשוב, כשאתה רוצה לקבל למישהו משהו, קודם כל לבדוק מה האינטרס שלו, איך אתה יכול לחבר את האינטרס שלו